מסתכל אם זה כיף או לא כיף, אלא כמשהו שחייבים לעבור בשביל להשיג את מה שאתה רוצה. אבל החייבים הרבה לא חייבים. אם זה כיף או לא כיף, אז זה סבבה, זה כמו נניח המסעות בצבא. אם אתה מסתכל על זה אם זה כיף או לא כיף, רוב הסיכויים שאתה אגיד שזה לא כיף. אבל אם אתה מבין שאתה חייב לעשות את זה, אני הייתי בצבא, שאני לא חייב לעשות. רגע, בואו נדבר, בואו הוא הביא פה ספר, מה הוא אמר? הוא אמר, תבין שזה דרכו של עולם וחייבים לעבור את הסיפור. אני רוצה להבין. שנייה, מה זה אומר, מה השורש לזה? חייבים. תבין שתמיד יהיה לך רע, קבל את זה. אם באמת היית מצליח להבין את זה גם, היית מקבל את זה. אבל הקטע הוא שזה לא אמת. כי הוא לא מחויב. יש לו תמיד את האופציה שהוא יושב בים. הוא לא יכול להגיד, אני חייב. כי יש לו בראש, רגע, אבל אני לא חייב, אני אשאר, לא חייב. הוא לא יכול, תבין, הוא לא מצליח להזדהות עם החייב. בהנחה שהחייב זה דבר רע. בהנחה ש... סבבה, אז בוא נדבר על זה, אז תגיד לו, אז בוא נדבר על זה שחייב זה לא רע. כן, כאילו לא להסתכל על זה, בפרספקטיבה שזה טוב ולא טוב. סתם, משהו, לא יודע, שיער צומח. בסדר. נכון, רגע, אבל אז הוא צריך להתייחס לפעולות של עצמו כאל שיער שצומח. כמו שהשיער צומח מעצמו. זה כדי לנסות לשנות את התפיסה. ואיך הוא יצליח לחוות שזה שהוא בונה בניינים זה בדיוק כמו שיער שצומח, על ידי שהוא יחווה שהוא לא שונה מהשיער. אם הוא יראה שיערה והוא יחשוב שהוא שיערה, אז זה השיערה הרוח מעיפה אותה, וזה אני, הרצונות שלי מעיפים אותי. אם הוא יצליח לחוות, נגיד שהוא רואה איך גרגיר חול, שאף ועוד גרגיר חול ועושה הר, וגרגיר חול יצרו הר. אבל אם נגיד הוא יבנה בניין, הוא יגיד, אני בניתי ועשיתי, מה אתה שונה מגרגיר חול שיעביר? מה אתה שונה? לא, אבל אני לא גרגיר חול, מה אתה? עכשיו זה נכון, עכשיו אם הוא יחשב שהוא גרגיר חול, יכול להיות שהוא גם יפעל אחרת. לכן יש לו בראש את השיגעון, שאומר לו, לא, אני לא גרגיר חול. אני בן אדם, אני לא בהמה, אני זה. אבל אז מלחיץ אותו. אז כדי שהוא יצליח להגיע לחוויה, שזה פשוט שהוא יחווה שכמו שהוא, מה הוא אמר? הוא אמר שהוא סבל מהחוויה שהוא עובד בכפייה. אבל אם הוא היה חווה שזה, אבל אם הוא היה חווה את העבודה שלו, כמו פרח שצומח. פרח צומח, אני עובד, זהו. לפרח יש את האילוצים שלו, לי יש את האילוצים שלי, כל מערכת יש לו את האילוצים שלה, וכל כוח דוחף, וכל ישות נדחפת על ידי סך כל הכוחות המופעלים עליה. השמש זורחת, למה? יש לה אילוצים. היא רוצה להיות שמש, אולי נמאס, אולי שורף לה. אין פתרון, יש בתוכה חומרים מסוימים שגורים לה לבעור. יש, ככה זה עובד. ואם יהיה כוח גדול יותר, זה יכול להרוס את השמש. ככה זה עובד כל הדברים. השולחן פה, כי אף אחד לא דוחף אותו. ידחפו אותו, יזוז. עכשיו, מה דוחף אותך? אותך דוחף הרצונות, הפחדים, זה. עכשיו, אבל אם אתה, עכשיו, אם אתה מתייחס לעצמך כאל משהו מהאורגניזם הגדול, אז זה בשווה. אני חלק מהשווה, ו... בוא נגיד, זה יותר קל לחוות את זה כשווה, זה לא במוחלט. למה זה לא במוחלט? כי אתה אומר, גם את זה אני לא רוצה. הבנתי שאני כמו כולם ולא בא לי על זה. אוקיי, עכשיו יש לך ספר, שב תקרא אותו, אז תצליח לצאת מהחוצה, שאתה תצליח לא רק להגיד אני כמו שערה, תצליח, תראה, אם אתה אומר אני כמו שערה, זה משחרר לחץ, אבל מצד שני זה גם מלחיץ יותר, אתה אומר, מה, אני כמו שערה? הפתאום, מה, נכפה עליי לחיות ולעשות דברים נגד רצוני, יכול להיות שגם מרגיש עוד יותר גרוע. אז מה שאתה, הפתרון זה לצאת החוצה בכלל, אתה צריך לעשות השתוות לכלום. אם אתה אומר אני כלום, אז אין שום שאלה. תראים, כי אם אתה אומר אני, תבין את הרון, עכשיו איך תעשה, זה פשוט להעמיק. יש לך ספר, תעמיק, תצא החוצה לגמרי. אם תצליח להגיע להשתוות חוויה של כלום, הסתדרת. ככל שתתקרב לשם, אתה יותר בזה. אנחנו קשורים לעצמנו, אתה יודע, אנחנו... באופן יחסי. אנחנו אומרים שכאילו... כמו בקבל הרצון לקבל הנער לתענות, זה מה שאנחנו, אתה מבין? תכלס. אז כשאתה אומר לנו לעשות משהו נגד הרצון, אתה רגיל את זה. אני לא אומר לך לעשות משהו נגד הרצון, כי הרצון גם גורם לך לסבול. בן אדם אומר, אני לא מתאים לי הרצון של עצמי. עושה, למה שלא תעשה זה הרצון. טוב, הנושא הזה הבנו אותו. תן סיכום. סיכום הוא שאני צריך להתקרב בחוויה של הכלום, כדי שהדברים הפעוקים... אתה צריך, אם אתה תגיד שאתה צריך, עכשיו תלחץ מסיפור אחר, תגיד, אני צריך להתקרב בכלום, אני לא צריך להתקרב בכלום. יש אפשר. אוקיי. אני
הסיכום הוא בעצם כלום. אה? אתה יכול להגיד, אני יכול... לא, אתה יכול להגיד, אני יכול, אם אני חושב... מה העובדות? העובדות הן, יש עובדות, מה העובדות? שאם אני אתקרב לכלום, שזה בעצם להבין שאני כמו עושה, שאין בהם משמעות אמיתית לדברים שאני עושה ולפעולות שאני עושה. לא שאין משמעות, שכל דבר משמעותי בפני עצמו. אין משמעות מיוחדת, אלא יש משמעות לזה ששערה עפה. אולי אם בן אדם מת, זה כמו שערה שנפלה. לא אין משמעות, יש משמעות אחרת. אולי זה משמעות, אולי עבור אלוהים אם אתה מת או השערה נופלת זה אותו משמעות. והנה, אני לא אומר אין משמעות, אומר יש משמעות אחרת. אוקיי. אז להבין שיש משמעות אחרת. וככה אני אהיה שלב יותר, כי זה לא כל כך משנה לי כבר מה אני תכלס עושה. נכון, ואם זה שלם אותך, שלא משנה לך מה אתה עושה, אז תגיד זה כן משנה מה אני עושה. ואם זה ידקה אותך... אבל שאומרה מה אני עושה, עדיין יש לי את ההיפוך הזה שלא משנה מה אני עושה, אז אני חי את הכן משנה מה אני עושה, הרבה שעושה. השאלה היא תמיד בעוצמות ובמינונים. כן. לא את השאלה. טוב, הבנו את העניין הזה. שאלות שאומרים. לא, לא, לא משנה, תראה. אפשר להגיד משפט משפט. כן, דבר. אני הגעתי למצב של משמעות בחיים. זאת אומרת שיש מצב שנקרא חוכמת האמת, שיש מצב שבן אדם בא לאיזו מטרה, שזה לא סתם איזה משהו ככה מתגלגל. יש משמעות לחיים, זה לא... ומה המשמעות? המשמעות זה להגיע לאלוהות, זה... ומה המשמעות? רגע, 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 להיות אלוהות זה שיא המשמעות? זה שיא המשמעות. אוקיי. אז למה אלוהים עשה שלא נהיה כמוהו? הוא יכל לעשות, לקצר לנו את הדרך, לעשות שכבר נהיה חור, ולקצר לנו את כל הסיפור. כן. תבין? אז למה הוא לא עושה? אולי הוא חושב אחרת? אולי אם תהיה אלוהים, תגלה שהדבר הכי משמעותי זה לא להיות אלוהים. איך אני יודע שאלוהים חושב שהכי משמעותי זה לא להיות אלוהים? כי עובדה שהוא עושה שלא יהיה אלוהים. הוא מפצל את עצמו. ואיך אני יודע שמה שאמרתי זה לא נכון? כי הוא גם גורם לרצון להתקרב אלינו. בקיצור, אין משמעות מוגדרת. אתה יכול להגיד שהכי משמעות זה להתאחד, אתה יכול להגיד משמעות זה להיפרד. תראה, אני יכול להגיד למישהו משמעות זה סתם שיהיה לו משפחה. למישהו משמעות, עבודה, לא יודע. למישהו משמעות, כל אחד משהו אחר. אבל יש משהו שהוא כללי ביותר שנקרא ככה. בסדר. הוא צריך להסתכל על הדבר ועל כל הצדדים, ואז הצדדים יזנו לך אחד את השני. אני פשוט נותן לו תמונה, שאני הייתי במצב של... לא רק אתה באותו תמונה, כולם באותו תמונה. כן. עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך.